מה קורה? ערוץ גורשטיין פליי. וואו, פעם שעברה היה כל כך הרבה דברים, קלפים חדשים, קו ריבועי, איזה, ממקום חדש, וואו וואו וואו, מלא דברים, קדימה, בוא ניכנס. עצרנו פה, בדיוק נכנסנו לאיזשהו מקום, וזה אחד זרק אותנו פה מהדברים האלה, מהצינורות האלה בקיצור, הוציא אותנו משם, והנה אנחנו פה. זה נראה כמו איזה מקום מפעל או איזה משהו כזה שמייצרים שם איזה משהו בקיצור, אבל לא יודע מה קורה. דייסי יכול ללכת לפה ולפתוח את הדבר הזה. הופה, עוד אחד כזה. מה הוא אמר? חבל או מה? איך אמורים לפתוח את זה? שתיים? הבנתי. אתה צריך לעמוד שם איפשהו ולזרוק את הקובייה, בקיצור, וכל המספר יוצא. וזהו זה. חשבתי זה מפעל, בקיצור הגענו לעוד איזה עיר. קיצור חזרנו לעוד לאיזושהי עיר. מה פה? אבל משהו מקום נראה לי יותר נכון. הנה, אתה רואה שתי יריחים. אחד אמיתי ואחד מזויף שהכינו אותו. בסדר, אין בעיה, אני אלך לבדוק את כל העניין הזה. אתה תשמור על עצמך פה, תעמוד שם, אני פחות אדבר איתך. בסדר. אתה יכול לעצור ולדבר עם כל אחד ולשמוע את הסיפורים שלו, מה קורה פה, מה קרה פה, איך קרה פה, מי מו מה. אבל אנחנו פה בשביל נטו לשחק ולא לשמוע סיפורי סבתא. הופלה, מי אלה? בוקר טוב לעולם. איזה יום יפה היום. איך הולך? איך הולך יאללה? זה מי? כל שנייה עכשיו. בואנה, זאתי לא עוזב את הקוביה. לא עוזב את הקוביה, תראה. רק שחקתי עם הקביות, רק שש בש, רק שש בש. הופה. Though I suppose you can't have the sweet without the sour. Attention to town. שימו לב, כל האזרחים. בוא, מה קרה פה? Her will is now manifest. Long may she reign. Random rules. Oh, a two! What a delightful! Way to make a perfectly awful day even worse. Another dreary day, everyone. Just muddle through this horrid life. איזה בסה, הוא בא שמח על היצן הזה. על היצן הזה בא מבסוט, פתאום יצא למספר 2, התבאסה, כולם התבאסו. ביאסה את כולם, הרסה את כולם, כולם בוכים. כולם לא מבינים מה קורה, למה, כמה ואיך. מוזר שהמנקה קובעת להם איך להתנהג, מה זה החרטות האלה? תראה, כולם מבואסים רצח. מה זה מספר 6? בוא לפה איתי. מי זאת? מי זה? בקיצור כולם את לא שייכת לפה. מה אתה אומר? אני רוצה להסתובב פה, זכותי להסתובב פה. איך אתה יודע לאן אני שייך ולאן אני לא שייך? תגיד לי. תגיד לי בבקשה. זה מה? עם הקוביה אולי? הופה, תודה רבה. מי זה? מי זה מסתובב פה כל שנייה? מפה. איפה המפה שלי? מה אני צריך לעשות? זה המפה. הופה, זה מה זה? זאת המפה שלי, רק התחלתי. לעקוב אחרי הזה, בסדר. קיצור, נעשה פה סיבוב בעיר, נראה מה קורה, מה מימו, מה יש פה, איזה מקומות מעניינים יש כאן בעיר הזאת, כי נראה לי זה מקום חדש. נראה מה קורה פה בקיצור, ו... איפה הקובי יש לי? הופה, לא, מי זה הארון הזה? בוא נזה, צורים יש פה?
מי זה? Cards, I got cards here, the greatest cards in the land, from my body to your hands. מה אתה אומר, תגיד לי? ארון שמדבר, יא אחוי שילינג, איפה הגענו? Yes! קיצור, כל מיני הקלפים אתה יכול לקחת ממנו? אין בעיה, אין בעיה, אין בעיה. You've been to learn a lot about this new part of random, but not, unfortunately, how to escape it. The door was locked. Perhaps someone nearby was in possession of a key. חכה, חכה, אופה, מי זה? קרבות? גבר? Royal robot guards. She had to think fast. She had to roll the dice. קודם כל, לתת ככה. קח את כל הדברים. קח את כל הדברים. הוא נראה לי אחד פשוט. לא נראה לי שצריך להסתבך איתו יותר מדי פה. הופה, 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 מי אמר לך לרוץ? תעשה את זה. תעשה את זה. חץ וקשת. החץ וקשת הוא קטלני רצח. 10 חצים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. זהו, סוף הסיפור איתך, חביבי. עוד אחד? אומר, איזה בסה. עוד חכמולוג. יש פה מלא קלפים, פשוט צריך לדעת איזה קלף זה מה ומי מומו. לא פוגעתי בו, נו, באמת. סם מזבסתי חצי וקשת אחד. זוז. תביא קלפים. תביא קלפים, בוא נראה מה יש פה. יש את הקובייה הזאת. שזה מה זה עושה. הוא שם את הקוביה פה למשל וקורה משהו. בואו נעשה פה. יורה עליהם, הבנתי, הבנתי. ככה, שתפגע בכולם. ככה, בדיוק. מצוין, תראה, תראה, תראה מה הקוביה עושה. בום, בום. אחלה דבר, אחלה קוביה. אין לי עוד כלבים, כלבים, קלפים. תביא את החרטות שלך. תביא את החרטות שלך. לך תיקח. לך תיקח, צריך קלפים דחוף. עוד אחד כזה? אהה. תביא את הדבר הזה. זה, אתה שם אותו פה. והוא אמור להתפוצץ. אבל עדיף שאני אשים על זה. זה הכי בעייתי פה כאילו. פה תשים. מצוין. מצוין. למה לא התפוצץ? כלב. בואו לפה. בואו לפה כולם. כולם להתאסף. כולם להתאסף פה. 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 נו? למה זה מתפוצץ? זכרת? זה היה אמור להתפוצץ, נשבע לך. זה היה אמור להתפוצץ, אני אומר לך ב-100%. זה תביא את החרב. יופי, חרב. לא, אתה מגן, אני לא צריך. חרב אני כן צריך. בוא לפה אתה. בום. היי, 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 היי. היי, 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 היי. חבל שעם הדבר הזה אתה לא פוגע בהם. וואו, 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 וואו. זה נותן מכות חזקות, הכלב הזה. יאללה, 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 פחות דיבורים, פחות דיבורים, יותר מעשים. אופה, עוד אחד יצא, כלב. עוד אחד, עוד שתיים יצאו. בוא נגזים. אין לו כלום. איפה השני? זה למה לא מתפוצץ, לא הבנתי. תודה רבה. תודה רבה. תביא את הקלפים. דבר ראשון, חיים. זה דבר שני. דבר שני... זה אין לי וזה אין לי, אתה רציני? איזה בסה? טוב. עוד חרב. עוד חרב.
קח את זה, קח לו, קח לו, קח לו. חרב, חרב, חרב. תחפו פעם מה זה הדבר הזה, בואו ננסה את זה. בואו נעשה כמה קלפים אחרים, אני לא יודע. בואו, זה מה זה הדבר הזה. זה מגן, לא צריך. זה תשמור אותו, את המגן תשמור. את החרב אני צריך. את החרב אני צריך. זה מה שטוב, אתה יכול לתת לו את המכה ישר. אופה, אופה, אופה. או, עצבני, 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 עצבני. זוז. איי, איי, פספסת. עצבני, עצבני, מה לעשות שאת עצבני? יופי, אחד מת. אחד מת מצוין. תביא כל מיני כדורים, תביא כל מיני דברים. עוד קלף. יאללה, אתה כזה חזק? אתה כזה חזק? אתה כזה חזק? עוד אחד. מה אתה עושה איתם? כמה הם הולכים לבוא? אולי צריך להרוס את כל הקלפים האלה שם, שהם באים, יוצאים מהם, או מה? איזה ספרינטר, איזה ספרינטר, איזה ספרינטר. יאללה, יאללה, יאללה. נשבר הזה. נשבר לי נו. מה יש לי פה? זה משדרג נראה לי. זה משדרג לרמה 2, ואז אני יכול להשתמש בזה, בחצי וקשת. כן, אחרת זה משדרג לרמה 2, ואז אתה יכול להשתמש בקלפים יותר חזקים. זהו? יש עוד? לא, מפתח. מה זה המפתח על הדלת. בסדר. בקיצור, יש לך פה קלף מספר 1 שהם פשוטים. זה החרב. קלף מספר 2 שזה החץ וקשת שהוא יותר טוב. ואז בדרך יהיה לך קלף 3 וקלף 4 שממש כבר יותר חזקים לבוסים ודברים כאלה שאתה צריך להשתמש בהם שממש ממש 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 משהו מטורף. אבל בינתיים בגלל שאנחנו פה חדשים בכל האזור הזה אז אנחנו משתמשים בקלף 1 ו-2. איפה צריך ללכת? איפה הדלת הזאת הייתה? זה השער. רגע, אבל הסתובבתי בכל העיר, מפה באתי, זה ארון וזה המפתח שאני צריך לדחוף בפנים בשביל לפתוח את הדלת ולהיכנס פנימה. אני עוקב אחרי הרוח כבר. היי ילד! לא, אני לא רוצה, זה יש יותר מדי סוכר שם. יראה כמה אנשים, מה זה שוק? נביא את זה, זה מה שאני צריך. איתך דיברתי כבר, אתה לא מעניין בכלל. פה מה יש איזושהי מעלית למעלה, איזה מדרגות למעלה, מה זה הדבר הזה? פה אתה צריך לשים 2? תן לי, תן לי שנייה. אי אפשר לעלות, נו באמת. אי אפשר לעלות. שלום לכולם, שלום לכולם, להתראות לכולם, אני הולך. תעזילו, תעזילו. מי זה? מה אני צריך לעזור פה עכשיו לכולם, באמת? איפה היית? על הגשר? איך עולים למעלה? תכנס לפה. תביא לי זהב. יש לי כבר כאלה? למה יש לי 185? איפה כל השרשה האלה? לי מלא. אולי כל שלב שאתה עובר... אולי אתה קונה איתם דברים, כי קניתי כמה קלפים. בוא נלך לעזור לבחורצ'יק שם שלמעלה. בקיצור, אם מכרת אותי עם הכסף הזה, אתה קונה כל מיני קלפים חדשים. אני בא, אני בא, אני בא, אני בא, תפסיק לצרוח ככה כמו מטורף, אני בא. נו, מה הבעיה פה? מה הבעיה פה? עכשיו זה מקום קטן. תביא לי את הדברים עכשיו. תביא לי את הדברים שלך. הנה הוא השתגע, הוא השתגע, הופ! בוא נראה. דבר ראשון אני צריך, דבר ראשון את זה אני צריך. כל הקלפים של רמה אחת בינתיים, אין מה לעשות. עכשיו אני אתן למכה. מצוין. אתה, בוא לפה. גם כך מכה. להתרחק. בינתיים שואל הרספה, תני לו, תני לו, תני לו, תני לו.
נו. בום, בום, בום. איי, כלב. תביא את הדברים. מה אתה רץ? ומתרחקים. נשבר, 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 נשבר. רגע, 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 תעצרו הכל. תעצרו הכל, נשבר לי המוט. נשבר לי המוט. בוא לפה. זה שעל הרצפה עוד שנייה מת. אחד גמור. תתרחק. תתרחק. כמה, כמה, כמה אתם? אתה רציני? אתה רציני? אתה רציני? זוז, זוז, זוז. נשבר לי השני עמות וזהו, ואז מה אני אעשה? לא יודע לי מה לעשות. איפה, איפה הדברים? איפה הקריסטלים האלה? תביא קריסטלים. רוץ, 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 רוץ. מה זה הקסם הזה? מה זה הקסם הזה? תרחק. זמן. מה זה זמן? מוריד את הזמן? זה מה זה נותן? אני לא יודע מה זה עושה, את האמת. זה סוג של הגנה. או ששובר להם את ההגנה או משהו. זה מעלה לרמה 2 הכל. לא, זה הקוביה. זה אמור להתפוצץ כאילו. אה, זה הקוביה שעפה. אוקיי, זה טוב. נשים אחד פה. מצוין. מצוין, יותר טוב מכלום, יותר טוב מכלום. הקוביה הזאת לא עשתה שום דבר. הנה, זה מה שמעלה לי את ה... נו. רגע, תעצרו כולם. זה מה שמעלה לך לרמה 3 אפילו כבר. זה המקל עוד שמת. גמרנו, נשבר. תביא את זה. תביא את זה. רגע, חבר'ה, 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 חבר'ה. בלי בלגן, בלי בלגן. אין לי קלפים יותר טובים. תעשה את זה, מה זה הדבר הזה? שובר את הזה או מה? או שזה במגן? מכניס אותך למגן או מה? צריך לקרוא את כל הדברים האלה. זוזו, זוזו. גם מקום קטן, זה כל הבאסה. כל הבאסה זה מקום, השטח קטן שכזה. וגם יוצאים לך קלפים אפנים. בוא לפה. אתה אחד, אתה. אתה פה, אתה פה. אתה עוד שנייה מת. אתה עוד שנייה מת. מצוין, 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 גמרנו את זה. הצלת את הטוסיק שלי, ילד. תראה, תן לי לשלם לך. אם... That'll be just the thing I need to gobble Greg my way out of future robot trouble. What do you say, kid? מה אתה אומר, ילד? מסכים. Let me know if you change your mind. שיניתי את דעתי. שיניתי את דעתי, תביא את מה שאני צריך לתת לי. Gobble Greg is. Forget it then, kid. But do come back if by any chance you happen to find one. אה, צריך למצוא מישהו בשביל לתת לו? בסדר, אני אמצא מישהו, אני אדבר איתך. צריך למצוא לו איזה מישהו, ואז איפה שאני יכול לחזור, איזה דראבל גריקר, לא יודע מי זה הדבר הזה, מי זה היצור הזה. ברגע שאני מוציא אותו, אני יכול לבוא לפה והוא ייתן את מה שצריך לתת לי. בינתיים אני אוסף את כל הדברים האלה. 300 ומשהו. עם זה אתה יכול לקנות כל מיני קלפים. זה כמו כסף פה. הנה הרוח. Words for sale. בסדר. Who wants to buy a word? בסדר. בסדר. עוד קטלות. לפני שנייה הייתי בקטלה, עוד אחת. מי זה עם המוח ככה? הארון הזה פה. זה מי זה? מי אתה? מה אתה? Hello. שלום. אני יכול לעניין אותך ב... במה?
Wait a minute. חכה שנייה. I don't know you. אני לא מכיר אותך. I only sell potions to my regular customers. אני רק מוכר ללקוחות האהובים שלי. בסדר. You're not from around here. אתה לא מהסביבה פה, אה? You must feel lost. אתה בדרך מרגיש אבוד. וואו, בונה, הוא דיבר פה, לא מגזים איתך לפחות איזה 20 דקות, אחי. לפחות 20 דקות, שמע, מה קורה פה? למה כל פעם מכניסים למשחקים אנשים שמדברים כל כך הרבה זמן? יא רבא, זה משגע. Behold, the door to three town. Alas, the door was sealed shut, and only a roll of a three would open it. But Even's friend was one dot short. He could only roll a one and a two, and Even would have to find a way to upgrade him. Strange. מוזר. What's up with these little guys? מה יש לקטנים האלה? I wonder if they could fix you. מה זה? מה קורה פה? מי זה? או, תראה מי יצא. עוד בוס? אתה רציני? Roll your dice and defeat all enemies. It's that simple. לזרוק את הקוביה ו... לנצח את כל האויבים. בסדר. דבר ראשון ככה. צריך ללכת לפי האלה אחר כך. נזרוק את הקוביה ואז התור שלי בקיצור. צריך לנצח את החרטה הזה שם הגבוה הזה. תביא לאסוף את כל הדברים האלה דבר ראשון. הופה, הוא מתחיל להשתגע. תחכה, אני אבוא אליך. מה אתה... זה... צריך לנצח את הפיקה הזאת. זה תביא. שיהיה לי מבחר גדול של קלפים. רגע, למה אתה עושה דברים כאלה? בוא, קוביה. דייסי, עכשיו אנחנו נעשה משהו יפה. דייסי, ככה, דבר ראשון, תביא את הסכינים. את החרב, איזה חרב. As though Dicey was affecting that giant board game. Slow time bubble has appeared. No, ma. אני יכול לפגוע בהם עכשיו או מה? יש לו איזה בועה. איך פגעת בו? בוא. הופ, זהר. זהר. תביא את הדברים. זה. תחכה, מה אתה רז? אתה רואה שאני עושה איזה משהו. זה תעלה לרמה 2 דבר ראשון. דבר שני, בוא לפה. בוא נזאת, היא רק זזה וזזה. אחד מת, נכון? אחד עומד למות. מצוין. אתה נשבר. לעצור הכל. תביא עוד חרב. בוא לפה. כמה צעדים יש לה עוד? צריך לתפוס את המומנטום לפני שהוא עושה איזה תרגיל והוא גומר עליך. מצוין. עוד אחד בא. הופה, זה קוסם, תראה. יורה כל מיני שטויות. חכה, גם לי יש חצבה קשת, מה אתה מתלהב? מה לא? אני צריך עוד אחד, איזה בסה, וואו. איזה בסה. הוא חזק. בחוצ'י כזה.
לא, זה אני לא צריך. בוא לפה. תביא את היעלום. קח את היעלום. קח את היעלום. מזל שגודלים אצלו יעלומים כל שנייה. הולך לצאת לי חרב יופי. תרבי את החרב. בוא נה, המלכה הזאת זזה כל שנייה. היא צריכה להגיע לפה ואז מה? אני מפסיד? עכשיו אני צריך את החץ והקשת דחוף נראה לי. ואיך אני אמור להילחם נגד הציפורים האלה? זוז, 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 חבר'ה, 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 חבר'ה. בוא, אני חייב את החץ והקשת. דייסי, לך, תביא, תביא את הקוביות. תביא את הקוביות, אנחנו במצב לא טוב. הנה החץ והקשת. איזה רמה אני. אחד, איזה בסה. חץ והקשת אני לא יכול לקחת. זה מה זה הדבר הזה? מאוד שנייה מגיע לירוק הזה, ומה זה אומר? ברגע שמגיע לירוק הזה? זוזו, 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 נעלתם אותי פה. זהו, נשבר לי המקל. תביא את הקוביות, דייסי. זוז, עורב מסריח. אני צריך חיים דחוף. לא, אני אשמור את זה. שזה? לא הבנתי מה קרה פה, אבל בסדר. בוא לפה. החץ והקשת הוא הכי קטלני, בגלל זה הוא גם קשה להגיע אליו, אתה מבין? אתה צריך להגיע לרמה 2 בשביל לתפוס אותו. זה מה זה? Even knew that the door wouldn't open until Dicey had a third pip, which was good because it saved me from having to repeat myself. קיצור, הדלת לא תיפתח עד שלא יהיה לו משהו. אז מה אני צריך לעשות עכשיו? איפה מה שנפתח? You dang little blue critter! בוא נעלה לפה למעלה. מה זה? מי זה הקטנצ'יק הזה? לקחתי אותו. אתה מוכנה לרדת מהמקל הזה? כן. יש לי פה מפה. אני יכול לראות במפה בדיוק לאן אני צריך להגיע, נראה לי. קצת לא ברור פה, שוב מפה התחלתי זה הכניסה, והלכת ככה, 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 פה אין לך שתי קרבות, פה אין לך קרב בקיצור. מפה לא כל כך ברורה, אני לא מסומן לך בדיוק איפה אתה צריך להגיע. אבל אין בעיה, נמצא בסופו של דבר, בוא נראה איפה צריך להגיע. אני יודע שצריך להגיע פה לשער הזה, זה בטוח, אבל לפני שמגיעים לשער הזה צריך למצוא עוד משהו. איפה דייסי? דבר ראשון, זה? Oh, many dicks.
And lo, did the queen bless us with not one, but two towns, and two moons, rather than simply the boring one. And lo, did my other side ever... משם באתי, נלחמתי בהם, ובקיצור נראה לי צריך ללכת לפה רוב הסיכויים. יאללה, אתה נראה לי אחד שרוצה לחטוף אותו. תתקרבי אליי. אתה נראה חשוד מאוד, אנחנו נמשיך לפה, ונראה פה מה יש, פה למה יש כניסה, אין לו חשוב, אין פה שום דבר מעניין, לפה נעלה. צריך... סייב, יופה, זה הולך לקרות משהו. אני בדרך הנכונה. Even began to realize that two towns' name was easily twice as literal as she'd suspected. They seemed to be constructing a second town. בום, מי זה נפל עליה ככה מלמעלה? I've had enough of this job. נמאס לי מהעבודה הזאת, אוש. תוציא אותו מהגוף שלך. אה? טייס? קוביה? מאיפה אתה באת, בחורצ'י קטן? עזוב אותו. Right, you better smarten up and look where you're going, or I... Well, you're very angry for someone so small. I'm not small. You're a big clumsy giant who goes around sitting on my friends. Again, I apologize. It was an accident. All right, apology accepted. Look, I'm trying to find my sister, and I've got to get through that big old door. צריכה למצוא את האחות שאת אחותה וצריכה לעבור דרך הדלת הגדולה הזאת. I haven't seen your sister though. Thing is, I don't see too much of anything these days, and not since the nanny confiscated most of my eyes. Two of them for two town, she said. Oh, not like that. Nanny Fortuna, old lady, right hand of the queen. She is as mean as she is old. אז בדרך נדבר על הסקנה הזאת שהיא אחרית של העוזרת של המלכה. בסדר, כל הדיבורים האלה, נו, מה נסגר? וואי. תהיה בריא. איך הם אוהבים להכניס כל הדיבורים האלה למשחקים, זה משהו מטורף. לא יודע, יש כאלה שכן מעניין אותם כל הבלבולי מוח האלה. אבל מה שעכשיו, הנה, דבר איתו. מה יש לדבר איתו? מה הוא יסביר לך? מה יש פה בבניין הזה? מה יש בבית הזה? מה קרה פה? מה, באמת? תן שחק, אחי. באתי שחק, לא באתי... מי זה הגבוה הזה? ואיך אני אמור לדבר איתו? Well met, even. I am the mayor. Well, at least. At last, even had arrived at the mayor of Two Town, the administrator of this land, and the alleged thief of Seymour's eyes. We're going to have a time. At least, even had arrived at his lower extremities. What brings you to my office today, even? מה מביא אותך לאופס שלי היום? מה מביא אותי? אני אגיד לך עכשיו. You're trying to blind your mister with your swollen thighs. Mine, right. אוי באמת. תביא את זה. It's so beautiful, the upside downtown. תביא, תודה רבה. צריך להיות למעלה נראה לי לשולחן שלו ולדבר איתו פנים מול פנים, למה ככה לדבר עם הרגליים זה קצת בעייתי. הוא יותר מדי גבוה בן אדם שכזה. תראה הנה. אתה רואה יש לו קור, זה ההוא שדיבר בפעמון, זאת תהיה מלכה שולטת בו, נו מה זה שווה, זה סתם חרטה לדבר איתו. נו, מה נשמע? מה יש לך להגיד? או הנה אני צריך את החרטה הזה נראה לי, מה שהוא מחזיק שם. כן, הלו. תכנסי למשרד שלי. Don't mind the thing sticking.
תודה רבה, בוא נה, זה כל כך קשה להביא את הכלוב הזה לפה. זה 6 שעות לדבר איתך. 6 שעות לדבר איתך. מה נסגר עם המשחק? למה יש כל כך הרבה דיבורים? למה יש כל כך הרבה דיבורים? אני לא מבין. תגיד לי, חלס עם הדיבורים האלה, באמת. תכניס אותי למעלית הזאת, תכניס אותי למעלה, וזהו, גמרנו. מה כל הסיפורי סבתא האלה? כל השאלות, כל הדיבורים. הנה, עכשיו אנחנו הולכים לתוך המעבדה, לתוך החללית הכי חשובה שלהם, טוב? הנה, בבקשה. מפה הוא מקבל את כל הרעות. הנה, זה הבן אדם. Greetings, my name is Royan, and I'm in charge. אני you know, אחרי I'm פה. The boss because I'm so... בסדר, מה שתגיד. I was about to say... It was a mad quest for an insane, upside-down mayor. בקיצור, זה איש... זה המר שלמטה, הוא אחראי על העיר למטה, והוא אחראי על העיר למעלה. Perhaps those could be of inspiration. אבל לזה צריך להגיע איכשהו. טוב, טוב. הכל הולך לפי התוכנית. בוא נראה, זה מקום ענק, אתה יכול למצוא, לאבד את עצמך פה בשניות. אנחנו צריכים... אתה פה? Let's try it. זה תביא. פה יהיה קרב בטח. הופה, תראה, היא מגן כבר. והציפורים עוד פעם. בוא נה, הציפורים הכי מגעילות. הציפורים הכי מעפנו פה. תביא את כל הדברים. תביא את כל הדברים. תביא את כל הדברים, יאללה, בוא נתחיל לחסל אותם, אין מה לעשות. מה זה שיש פה את הגשר הזה שאתה יכול להתחפף פה? ככה תעשה דבר ראשון. את זה. החרב. עם החרב אתה בא לפה. נותן לנו אחת דבר ראשון. תן לו, תן לו. מצוין, מצוין. תביא. הציפור הכי מעפנה פה. הציפור, נראה לי אתה חייב, בשביל הציפור אתה חייב את הדבר הזה. לך לפה, לך לשם, לך לשם, תביא את זה. מצוין, מצוין. הופה, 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 איזה חזק אתה, איזה חזק אתה. איזה חזק אתה. הציפור אתה יכול לפגוע בה גם ככה ברגע שהיא באה... באה לתת לך מכה, אתה יכול לפגוע בה. הופה, את זה תביא. חץ וקשת, מצוין. מצוין. קודם כל את הציפור המאפנה הזה תחסל. יופי. ציפור אחד עליך, עוד אחד בא. רגע, רגע, חבר'ה, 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 בלי לחץ, בלי לחץ, בלי לחץ, בלי לחץ, בלי לחץ. בלי לחץ. בלי לחץ. מה נשאר לי עוד? נו, באמת. יאללה, מה נשאר לי פה? מה יש לי פה? זה מה זה? זה תביא, זה לשתיים, חץ וקשת.
רוצה לבקש שקודם כל תעיף את הציפור המאפנה הזאת. מצוין. דבר ראשון. דבר שני, הפצוע הזה. עוד אחד, אופה, לא, מי זה? למה אתה יורה עליי ככה? עוד ציפורים. אוי, באמת, זה מציק. הציפורים, למה זה מציקות? אתה מת. אחד הלך. שני. איך פגעת בי? איך פגעת בי? הציפורים, הציפורים, הציפורים הכי בעייתיות. יופי. עוד אחד. כמה הולכים לבוא לפה? עוד אחד עם זה, תראה. זהו, נשבר לי עמות. רגע, נשבר לי עמות, תעצרו הכל. קודם כל זה, זה הבעייתי. זה הבעייתי. והציפורים האלה גם, מה זה מעצבנות? אוי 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 אוי. עזוב אותי כבר. תראה, הם עוזבים אותי לשנייה. למה זה כל כך קשה? רגע, סטופ. עצרו הכל, חיים. דבר שני, בוא תן לי לפחות לרוג אחד. זה עם ה... עם השריון הוא הכי בעייתי. לא, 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 לא. לא, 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 רגע, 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 חבר'ה, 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 אני אמות בסוף, חבר'ה. חבר'ה, אני בסוף ימות. אני אומר לכם, אתם תמשיכו ככה, אני בסוף ימות. אתה מוכן לתת לי חיים או לא? מוכן לתת לי חיים היום? הציפורים, הציפורים בעייתיות, הציפורים בעייתיות, רצח. תצא חיים, תצא חיים, תצא חיים, למה לא יוצא חיים? למה לא יוצא חיים? למה לא יוצא חיים? זה קוביה פה, אתה. עוד אחד, מה אתה רציני? לא, אני לא אשרוד את זה בחיים. אני בחיים לא אשרוד את זה. איך יוצאים מפה? בקיצור, מי שנכנס לפה זה מעט אותו. ומה זה עוזר לי? לא עוזר לי בכלל.
וואו, בונה, זה כל כך קשה. יכול להיות שסוף סוף אני אצליח? אני פה נלחם איתם מעלה זמן. מחכה כמה דקות כבר. כמה דקות והסלחתי בסוף לשים פה פצצה וזה ומה שאתה לא רוצה. נשאר לי רק את הסיפורים המאפנות האלה. נו באמת. תביא חיים. זאת למשל אני יכול לחסל אותה. רציני? זה נגמר מתישהו הקטע הזה או שאני כבר או שלא? אחי זה לא הגיוני מה שקורה פה. הוא הולך למות היום מתישהו או לא? לא, אתה רציני? אתה רציני? כל זה היה בשביל לדבר איתו? בוא נזה, היה קרב, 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 משהו, קרב רציני, קרב, קרב, קרב. לא סתם קרב, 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 קרב רציני. I was pinned down by those vile machines, but now they're scrap. כי גמרתי את כולם. תודה רבה, באמת תודה. וואו, בוא נזה, היה כל כך קשה, חבל הזמן. כל זה בשביל מה? הפוסטר המאפן הזה? They said it wasn't possible. They said it was a lie. Meet Miss Mystique from Papo's Wild Circus, the woman with three personalities. Miss? I could use that word. מה את אומרת? מה את אומרת? עכשיו מה אני אמור לעשות אבל? עוד פוסטר? A good night's sleep is every evening's prize. Sleep twice as well when you wear sleeping eyes. Oh, מצוין. Yeah, I like the sound of that. תודה רבה. זהו, נראה לי נסיים פה. צריך, מה עכשיו צריך לעשות? אני צריך להסתכל רגע מה צריך לעשות עכשיו, לרדת נראה לי, או זהו, זה סוף פה, אם אני לא טועה. פה נלחמתי איתם. מה פעם, מה אני צריך לעשות? איפה המשימות? יש לי עוד שלוש משימות לעשות. עוד שלוש משימות לעשות שאין לי שמש של מושג איפה הן נמצאות בכלל. עוד פעם ארון הדפוק הזה. בקיצור, זהו, עד לפה. נראה לי נדפק פה משהו, כי אני לא יכול לדבר עם אף אחד ואני לא יכול לקחת שום דבר. ותראה, אין, אני לוחץ על השאלה והוא לא נותן לי לדבר עם אף אחד פה. אז לא יודע מה קורה פה, נסיים פה ונראה בהמשך מה יהיה. מי יהיה הרבה.